בוקר טוב, צהריים טובים, ערב טוב לכל המאזינים, הצופים, מאזינות וצופות. כאן עוד פרק של פליקס אנד קליקס. הופה, מור, אני חייב להגיד, מאז הפעמיים האחרונות שמתי לעצמי איזה סטיקי נוט, פשוט וואו, עם השם. this is commitment. כן, לא, כי באיזשהו שלב זה התאמה בראש, commitment to the shtick. הסדר של המילים. כן. בכל מקרה, ברוכים הבאים לעוד פרק. אנחנו לשם שינוי קצת מרגישים סוף סוף את הפרסים קצת מקלים מאיתנו, כי כרגע הדבר האחרון שהיה זה הסאג, Yes. ואני מניח שעכשיו יתחילו להיות כל מיני פרסים כמו סאטרן ועוד כל מיני פרסי צד יש לנו עוד שבוע וחצי לאוסקר. זה הביג וואן, זה הביג וואן, אני תמיד שוכח ממנו, תבין, כי היה פשוט תופת של זה. שבוע אחרי שבוע. זה מרגיש כאילו המארגנים שם בהוליווד משחקים הל דייברס וזורקים סטרטג'ים של קלאסטר בומבס, רק זה בצורה של פרסים. This is your sponsored Helldivers podcast. אז אנחנו, לשם שינוי, אין יותר מדי חדשות מבחינת המחלקה של הפרסים. כן חשוב להגיד שלמרות שאין הרבה חדשות, החדשות שכן צצו הן קצת עגומות, אם יורשה לנו לומר. אפרופו, לפני שנתחיל באמת בדברים הגדולים, שלחתי לך את זה הבוקר מור, הרי מניח שלא רק אנחנו, עוד הרבה אנשים, חוו את ההייפ הלא נורמלי שהוא הלדייברס, וראיתי פתאום פוסט בטוויטר מווריו 64, מי שלא מכיר ועוקב, שווה לעקוב אחריו, הוא עושה לינקים למלא סיילים וחדשות וזה. הוא מקור חדשות מדהים. כן, היה עוד סושין או משהו כזה שהיה בעבר, שסגר. פרש, כן, הוא היה, לבן אדם ההוא היה מה שנקרא לא יד על הדופק, יד על הלב של התעשייה, באמת. כן. בכל מקרה, אז לא ידעתי שזה אפשרי בכלל, אבל מישהו שינה את השם של המשחק שלו להלדייברס 2, והכניס את המשחק שלו לבין 50 ל-75% הנחה, ודמיינו לכם, אתם שומעים את ההייפ, חיכיתם קצת לירידה במחיר, כי זה אולי קצת כבד לכם, או שאתם לא סגורים, ואתם רואים 75%. אתם לא תקפצו על זה? ברור שכן. אני מנסה להבין. הוא משמיט פרט קטן, הוא גם שינה את התמונה, נכון, סליחה. הוא שינה את ה-Developer name, הוא שינה את הכל, כאילו זה Helldivers. אז קודם כל זה משהו מטומטם, ואני בטוח שסטים ווואלב עכשיו יהיו על זה, כי הם בעצם יעשו איזו אימפלמנטציה שדבס לא יכולים לעשות את זה בכזו קלות, כן? חייבים להראות ריסיטס, מה שנקרא. כן. אבל אני מנסה להבין מה האנד גיים של החברה הזאת. כי, אוקיי, שינית, מגניב, אני קניתי, אני מגלה שזה לא המשחק, אני יכול לעשות ריפנד במסגרת של שעתיים ברגע שאני רואה שזה לא המשחק. אז אתה מאבד מחירות? אתה פוגע לעצמך במוניטין? מעניין, כאילו, שמעתי בעבר על משחקים בסטים, שהאימפלמנטציה שלהם כל כך דבילית וגרועה, הם כאילו פותחים לך נגיד לאנצ'ר נוסף, והלאנצ'ר עושה הורדה, ואז זה כבר נצבר לך כגיים טיים פלייד, ואז אתה יכול לעשות ריפאנד. עכשיו אני לא יודע אם זה מה שהבן אדם הזה עושה פה, כי אני אפילו לא יודע מה זה המשחק הזה, אבל אם הוא היה עושה דבר כזה, אתה יודע, סתם איזה בלוט כזה שמשאיר אותך שעתיים פלוס, ואז מונע ריפאנד בדרכים המקובלות, זה יכול היה לעבוד לו, בעיקרון. יכול להיות. אז אני מניח שזה כבר לא יהיה רלוונטי כשהפרק יצא, אבל אם במקרה אתם לא סגורים אם אתם עומדים לקנות דרך סטים את הגרסה הנכונה של הלדייברס, תלחצו על הלינק של הדיבלפר, אם לא טיפלו בזה עדיין, ותראו את ההיסטוריית משחקים. אם אתם לא רואים את הלדייברס 1, את מג'יקה 1 ו-2,
turn back, וגונטלט. הם לא המפתחים, להתרחק מהם, אבל כן, די מטומטם. זוי. לפני שגם ניגע בחדשות, רציתי לראות מה יצא לך לשחק, לראות, גם לי, כי זה הרגיש כמו שבוע קצת חלש, כי גם היינו עמוק בהלדייברס עדיין, ומחכים כן. לאפדייטים, ואז זה כזה... השבוע של הרבה ימים ריקים גם בגלל היום חופש הזה שהיה לנו באמצע. שאפשר לנו בעיקר, לפחות לי, לשחק ולראות קצת דברים. בוא נראה, שיחקתי בהלדייברס, סיימתי את הפלטינום, לפניך, סתם. כן, אני הייתי עסוק בהכשרה מסוימת, אבל בסדר. אז אני סיימתי עם ההלדייברס, אבל עדיין נהניתי לשחק, אני ממשיך לשחק מן הסתם. התחלתי את פיינל פנטזי 2 פיקסל רימאסטר, אני כבר די, נראה לי נתתי בו כבר איזה 5-6 שעות. מתקדם בינתיים, נחמד מאוד. אני לא אוהב את זה שהרבה מהדברים שם זה מיסבל, ברמת הכאילו, הרבה דברים הם מיסבל. כל מפלצת שנייה אתה צריך לוודא שמצאת אותה במפה הזאת, כי היא לא תחזור בהמשך המשחק, ואז כאילו, תצטרך להתחיל מחדש שמירה חדשה, כאילו, לא כיף. אבל רגע, אז שאלה לגבי FF, כי אני יודע מהמם. שהפיינל פנטזי הראשון הוא היה יחסית קצר בשביל RPG לתקופה, כן, הוא איזה 10 ושזה שעות לפלטינום לקח לי, 10 שעות. נשמע היום בדיחה למשחק RPG, אבל צריך כן. לזכור באיזה תקופה זה יצא. FF2 זה אותו סיפור, או שכאילו FF2 מבחינת... לפחות לפי הערכה זה כביכול 20 שעות לסיים את הכל. אני חושב, אני לא יודע איפה אני בסיפור מבחינת ההתקדמות, סיימתי איזשהו משהו, לדעתי אני בשליש, אבל אני לא יודע להגיד לך פחות או יותר איפה אני בסיפור, אבל הוא עדיין מרגיש שהוא מאוד small scale ביחס למה שאני מכיר כפיינל פנטזי, נגיד את זה ככה. תראה, העניין של ה10 שעות, אני זוכר שאמרתי לך, ה-FF היחידי ששיחקתי בו הוא 15, ואני חושב שעד שהתחלתי קצת להתקדם בסיפור, מהמם, וזה היה רק אולי שישית מהדרך, אני רוצה להגיד, מהמם. זה היה כאילו 10%. אפילו הוא גם אולי... מפוצץ בסייד קווסט, לא? בסייד קונטנט גם. כן, אני כאילו... JRPG זה לא הסטרונג סוט שלי, אני חייב מהמם, להגיד. כאילו, שיחקתי כמה משחקי טיילס ודברים כאלה לאורך השנים. אני תמיד רציתי לנסות את FF10 בגלל ש-G4 TV ו-Game 1 שהיה פעם ערוץ גיימינג בישראל, כזה ערוץ 26 למי שזוכר מ-yes, וואי איזה אפיק ישן זה. מהמם. אז אני זוכר שהייתי רואה הרבה תוכניות שהם נותנים טיפים איך להשיג את ה-Ultimate Weapons, ולא יודע, אהבתי את העיצוב שם של הדמויות, של טיידס או טידס או איך קוראים לו. זה נראה כאילו ממש כיפי, אבל כמוך אני מתכנן מרתון גם באיזשהו שלב. אני מקווה להגיע ל-10 מתישהו לפני 2026. אני לא יודע כמה זמן ייקחו לי כל האחרים בסך הכל, אבל שאלה חשובה אבל לגבי המסע שלך. אתה אמרת מהמם. שאתה רוצה לעשות פלטינום על כל כן, הסדרה. כן. זאת אומרת, כולל קריסטל קרוניקלס, דיסדיה, FF, טייפ זירו. בוא נתחיל מהראשיים. רגע, אז זה מה שבאתי לשאול. אתה הולך לעשות על 14? תראה, על 14 יש לי כבר, במחשב אמנם, אבל יש לי כבר נראה לי איזה, אני רוצה להגיד 700 שעות, אם אני צריך להעריך, אוקיי? שיחקתי בו. אני up to date בתוכן, אני יודע שיש בו קצת גריינד בשביל פלטינום, כי אתה צריך לעשות, לדוג איזה 5,000 פעמים, או איזה שיט כזה, כן, כן. ולא כל הטרופיז, אני חושב, יהיו לי כזה אוטומטית ברגע שאני אתחבר ליוזר שלי בפלייסטיישן, אני לא בטוח בדיוק איך זה עובד עדיין, לא בדקתי, אבל דווקא מ-14 אני לא דואג. אני חושב ש-11 זה בלתי אפשרי, לא נראה לי שהוא יצא בכלל בפלייסטיישן. הוא יצא לסוני 2 בזמנו. לא, אבל 11 זה האונליין.
כן, כן, לא, אני פשוט הוא היה אומר בשתיים? אני זוכר שהוא היה בבית? לשניים. מהמם. כי אבל 10 היה לשתיים, ו-12 היה גם לשתיים, ורק 13 היה הראשון שיצא לשלוש. רגע, שדרך אגב, אתה אשכרה. תצטרך פלייסטיישן 3 בשבילו. לדעתי הם זמינים במנוי, ואם לא, יש אז לך, נראה מה נעשה. יש לך שלושה, יש לך 13, 13-2 ו-Lightning Returns. כיף. בוא נעבור את העשרה הראשונים קודם. כי שבע, שבע נראה לי יהיה מסע מאוד ארוך, ואז שמונה גם יהיה מסע מאוד ארוך, ובטח הם הרבה יותר קשים גם. לי אמרו אה, טיפ אחד לגבי 5 אני חושב, שזה מהמם. לזכור כשאתה בקרב נגד הרכבת לעשות סופלקס עליה. אוקיי, תעשה זה את זה. משהו מיסבל. לא, זה פשוט אנימציה מצחיקה. אתה אוקיי, תבין אוקיי, למה. אוקיי. אה, אז כן, אני משחק פיינל פנטזי 2 עכשיו. במקביל, גם אמרתי לך אתמול, אני חושב שאני רוצה לעשות סוויפ על ראצ'ט אנד קלנק, לסיים פלטינום בהם. כולל אלה לא סיימת ששברו את אותי. 7 גם? את FF7? עשיתי את זה השבוע? אתה צודק, סיימתי אותו השבוע. סיימתי אותו השבוע, וואו, שכחתי כבר את זה. לקראת ריברס, יס, ואיך שמתישהו קוראים יגיע אליי. להוא קראו לו זאק? יש הבחור את עם זאק. השיער השחור? זהו, זה שזה מקרייסיס קור. רימאסטר, קרייסיס קור, שזה רימאסטר של ה-PSP גיים, כן. או רימייק, יותר זה נכון. רימאסטר. זה אפסקיילד רימאסטר כזה. אוקיי, אה, אוקיי, חושב שזה רימייק פרופר, לא, זה בסדר. רימאסטר. אנשים אומרים שהוא באיכות מאוד טובה. יש לי את המשחק, עוד לא שיחקתי אותו, כי אני עוד לא החלטתי אם אני רוצה לשחק אותו לפני או אחרי ריברף, שזה החלק השני של הרימייק, שיצא אתמול. הוא גם אמור להגיע אליי, אני מקווה שבוע הבא, אני לא בטוח מה הלו"ז שלו, כי הזמנתי את הדלוקס. אז סיימתי את 7, לא סיימתי פלטינום בו אבל. הפלטינום שלו מצריך לסיים את המשחק בהארד, והשטיק של הארד זה שאין לך, אסור להשתמש בחפצים בזמן קרב, המאנה שלך לא מתחדשת כשאתה עושה רסט, ועוד כל מיני ביטס אנד פיסס שהופכים את החיים שלך לחרא. אז אוקיי, כן, אז אבל אני מקווה להגיע לזה מתישהו. הצלחתי להרוג את הבוס האחרון, אז כאילו לפחות זה. לא בהארד, בנורמל, אבל הצלחתי אותו, אז כאילו יכול להיות שיש לי את היכולת, אני לא יודע. אמ, וזהו, חוץ מזה ראיתי, מה ראיתי? ראיתי קצת משפחה מודרנית בימים האחרונים, כי הייתי צריך משהו קליל, וזה תמיד כיף. אוקיי, לא תמיד טוב. ויש איזה סרט נטפליקס דבילי שראיתי בשם פליירס, שהסיבה העיקרית שראיתי אותו זה כי זה עם ג'ינה רודריגו, ואני אוהב את השחקנית הזאת פשוט. זה סרט נטפליקס טרש קומדיק, כאילו רומנטי קומדי טרש כזה טוטאלי, אבל כאילו שיחקתי והייתי צריך משהו בצד, אז הפעלתי. בסדר, בסך אוקיי. הכל. כן. וזהו. די רדום, כן, כל המצב כן. הזה. עוד לא ראיתי גם אנחנו, מאסטרו. עוד לא ראיתי מאסטרו כי אני מתחמק מהסרט הזה. אני חייב להגיד שגם אנחנו קצת רדומים בפרק הזה, אני אחרי ניקיונות ופשוט זה וייב של סופה שאין מה לעשות. קל. אבל אבל אנחנו כן. מקליטים את זה בזמן מסתורי שהוא לא ידוע. לא, אי אפשר לדעת שיש אור מהחלון שלי. זה יכול להיות סופרמון. או משהו. אז מה איתך? אני באופן מצחיק יצא לי לראות את Knives Out עוד פעם. הופה. בת זוג שלי הראשון? הפעילה אותו. כן, כן, הראשון. והיא הפעילה אותו, וישבתי לראות אותו, את רובו, לא במלואו, נראה לי פספסתי את הרבע שעה הראשונה, מהמם. ואני פשוט ראיתי את זה ואמרתי, פאק, איזה סרט טוב זה. זה סרט מעולה. ריין ג'ונסון היה במאי, הוא עדיין במאי, הוא עשה עבודה נהדרת. אני עדיין חושב אגב שמהטרילוגיית סטאר וורס החדשה, שהוא ביים את השני, מהמם. אני שונא כל כך את הפנבויז שקשה להם להתמודד עם זה שהוא ניסה לעשות משהו שונה, וג'יי אייברמס פשוט ממש דבק בכל הנושא של ממבר בריז, כאילו
מהמם. אז הראשון הוא מאוד משתקף לסרט הראשון בטרילוגיה המקורית, כן. והשני מנסה להפוך דברים. אגב, אני מסכים אבל עם הקונצנזוס שריי היא קצת, אני שונא את המונח הזה, אבל זה די מתאים לה, היא קצת מרי סו. היא ממש מריסו. כי מי ששיחק בקוטור, קוטור 2, אפילו סטאר וורס The Force Unleashed, אוקיי, 1 ו-2, ויש גם את ג'די סורווייבר ופולן אורדר וכל הסדרות והסרטים, ולאורך כל התקופה, כן, מהמם. לאורך כל התקופה, היו ג'דאים, סית מאוד חזקים, ונגיד יש לך מישהו כמו אנקן, שהופך להיות ויידר, אבל הוא התאמן מגיל צעיר, ופשוט היה לו קונקשן מאוד חזק, אבל הוא לא מהמם. ידע לעשות את כל הדברים שהוא עושה from the get go. כן. שדרך אגב, אני ממש אוהב את זה שאיידן קריסטינסן מקבל הזדמנות שנייה כזאתי, לחזור לליימלייט, הוא עושה את זה לאט לאט, וזה טוב. כן. הוא גם אז מדובב פתאום נראה לי. כן, כן. אני חושב שהוא אז מדובב. פתאום שריי כזה מסוגלת לעשות פורס היל וכל מיני בולשיט, והיא מצליחה להתמודד עם מישהו כמו קיילו רן, שזה גם לא מסתדר, כי הוא... לוק, אני קצת פנבוינג, אבל אני שונא את זה. כאילו, הדמויות הכי חזקות במיתוס של סטאר וורס, מהמם. שכבר זה לא קנוני, זה סטארקילר מ-The Force Unleashed, כי הוא ליטרלי מרסק סטאר דיסטרויר עם הפורס מאיזשהו כוכב, שזה אף ג'די לא עשה את זה, ויש לך את רבן ואת הפרנטיס של רבן ממשחקי קוטור, והם כאילו רקדו גם על הדארק סייד, זה פשוט... עזוב, אני לא אכנס לזה, זה לא ייגמר, אני אחפור על סטאר וורס וזה לא טוב. אבל I digress. מה עוד ראיתי? האמת היא שלפני הפרק הספקתי מהמם. לראות את הסרט ספיי עם אליסה מקארתי וג'וד לו וג'ייסון סטיידם, ראית אותו? לא. תשמע, אני חייב להגיד שכמו בריידסמיידס זה אוקיי. סרט קורע, כאילו הפרמיס זה כזה מליסה מקארתי עובדת ב-CIA, אבל היא הנדלרית של סוכן, וזה קצת פרודיה על סרטי ג'יימס בונד וכל הקטע הזה, אוקיי. וקורה משהו שדורש ממנה להיות סוכנת שטח. וזה, אשכרה היו קטעים שצחקתי בקול. האמת שזה קאסט מאוד אז חזק. כן, כן, לא, זה קאסט מאוד חזק, הכתיבה אשכרה מצחיקה, לא עכשיו איזשהו הומור סופיסטיקייטד, אבל זה פשוט, הפאנץ' ליינס מגיעים בזמן הנכון, הקומדיק טיימינג טוב, אני אוהב את מליסה מקארתי, היא מצחיקה. כשחקנית קומדיה היא היא טובה, מצחיקה. ולראות את ג'ייסון סטייתם עושה סוג של פרודיה על כל הדמויות אקשן שהוא נוהג לעשות, אז זה קצת, זה עובד טוב. כן. שדרך אגב, אפרופו שחקני אקשן שעושים קומדיה, מהמם. זה אמנם לא משהו שראיתי, אבל זה היה בחדשות. ליאם ניסן הולך להיות בריבוט של נייקד גן. כן. זה יהיה מעניין. זה יהיה מעניין, כי למי שלא מכיר את הפילמוגרפיה של ניסן, כולם חושבים שהקריירה שלו התחילה מטייקן. כן? ואז הוא עשה את חטופה 1, 2, 3, היה לו את הסרט הזה שנהניתי, ששכחתי איך קוראים לו, אבל הוא כאילו סובל מאמניזיה, הוא היה אמור להתנקש באיזשהו מדען בגרמניה או משהו כזה, באיזשהו כנס, סרט מהמם. ממש טוב. ואז יש את הסרט שהוא במטוס, וכל מיני בולשיט פילמס כאלה, אוקיי? אבל אנשים אולי שכחו. ניסן היה גם שינדלר ברשימת שינדלר, והוא גם היה שחקן של רום-קומס וסרטי רומנטיקה. יש את הסרט הזה, וואי, ברח לי השם, שזה מלא סיפורי אהבה, והוא בדיוק איבד את ולנטיינס אשתו, דיי? נראה לי, הוא איבד את אשתו למחלה, והבן שלו בדיוק התאהב במישהי, אז הם מנסים כזה, הוא מנסה לעזור לו להרשים אותה, והוא לומד תופים וזה.
אז לפני שניסן עשה מלא סרטי אקשן, הוא היה בסרטי רומנטיקה, קומדיה ודרמה. אז כן. זה לא מרגיש כזה תלוש שהוא ינסה לעשות משהו כזה, כמו Naked Gun. אני חושב שלהפך, בגלל שהוא בנה את הרפרטואר הזה של האקשן, זה אפילו יעבוד לטובתו. אני גם חושב, אבל אין איזה תאריך עדיין, נכון? אני לא אין חושב, איזה... ראינו רק ידיעה על זה. כן. רק כדי שאני לא אשכח את זה, מהמם. היו חדשות לגבי The Crow. מהמם. דיברנו על השבוע שעבר, לא? כן? כי היה, דיברנו עליו. אני אגיד לך למה זה קפץ לי לראש. כי מהמם. היה תמונה של סקארסגארד מהמם. בתור קרוב. באיפור והכל. אני עדיין חושב שברנדון לי נראה יותר טוב, אבל זה בגלל שהתקופה הזאת הייתה יותר קרובה לאסתטיקה האמיתית של הגות אימוסין, אז כן. הוא פשוט נתן לי קצת וייב של ג'רארד לטו ג'וקר, אבל אני יודע שסקארסגארד הוא שחקן טוב, כאילו הוא עשה את איט, אז הוא מתאים לזה, אני מקווה שהאסתטיקה תהיה שם. כן. מה עוד עשיתי וראיתי? המשכנו, האמת היא, בת זוג שלי, פסיכופתית כמוך בקטע הזה, היא השלימה את 4 עונות הראשונות של הוויקינגים, הופה. והתחלנו לראות את העונה החמישית, אנחנו כבר בפרק 5. הופה. יפה. אני עדיין נהנה ממנה, אני לא מבין למה אנשים אמרו שהיא מאבדת תאוצה. אני חושב שזה פשוט כי אחרי עונה 4, הרבה דמויות עיקריות הפסיקו להופיע. נגיד, אחת הדמויות זה רולו, שזה אח של רגנר, והוא באיזשהו שלב הולך להיות, כשהם נלחמים בצרפת, כאילו בפריז, אז הוא תוקע סכין לגב של רגנר והופך להיות דוכס בצרפת, ואז הוא הופך להיות איש חשוב שם, וקורה משהו, הוא לא מת, כן? אבל הוא פשוט לא מופיע יותר. אז כי אפילו בת זוג שלי אמרה שבאיזשהו שלב הסיפור שלו הרגיש כמו סדרה אחרת לחלוטין, אז אולי בגלל זה, אבל הרבה דמויות ראשיות נפלו, אז אולי בגלל זה הרבה אנשים איבדו עניין. מה עוד ראיתי? זה כבר לא ראיתי, שיחקתי, אז הלדייברס, כמובן, בדרך לפלט כמוך. בניגוד אליך, אני מתכונן לעדכון הקרוב בהכשרת מקים. מק סרטיפיקט. רישיון מגזה. אני סיימתי סוף סוף עם ארמורד קור. הללויה. ארמורד קור 5 ורדיקט די, חשוב להדגיש, כי יש המון ארמורד קורס. ואני הבנתי את זה more. I get it now. אני מבין למה אנשים אוהבים משחקים של From Software. כן. אני תמיד הייתי כזה, קצת גילוי נאות שכבר נראה לי אמרתי את זה, אני לא סיימתי אף פעם משחק של סולס. שיחקתי בבלאדבורן, שיחקתי בסקירו קצת, שיחקתי בדימון סולס המקורי, זאת אומרת, I dabbled, כן? אף פעם לא סיימתי. ותמיד ראיתי את ההייפ, והייתי מעריץ כזה מהצד, הקשבתי לוואטיווידיה, ראיתי לור וידאוס, ראיתי כל מיני דברים. אבל אף פעם לא סיימתי. ואז בגלל השרתים של ארמורד קור, שיחקתי. ובהתחלה לא הבנתי את זה. עובר משימה, 10 משימות, 20 משימות. עדיין, לא מבין את זה. ואז פתאום זה התחיל קצת להתבשל. It kinda clicked. וסיימתי את הקמפיין. ואז עשיתי את ההארדקור מוד, שאתה בוחר מין מודיפיירים. אתה סופג יותר נזק, אבל אתה עושה יותר נזק. ואם אתה מת, אז יש לך כאילו לייב על כל וריאציה של פריסט. ופתאום, כשעשיתי את זה, במקום להסתכל על המדריכים שאנשים עשו את זה, כבר הבנתי איזה חלקים או איזה סטטים אני צריך לחפש. אז התחלתי להרכיב את הרובוטים לבד, את המקים.
כמעט ולא השתמשתי במדריך, כאילו לקראת הסוף אולי רק כדי לשחק את זה בטוח יותר, כי מהמם. לא בא לי שהשמירה תימחק ואז אני אצטרך להתחיל מההתחלה. כן. ואז גם עשיתי World Bosses, יש, אני רוצה להגיד, יש 7 בוסים, שהם מהמם. כאילו מפוזרים ברחבי העולם, וזה כמו רייד בוס, אתה צריך 4 אנשים כדי לעשות את זה, מהמם. ואתה צריך טקטיקה שונה לכל אחד. עכשיו נגיד 5 מהם הם די פשוטים. אתה מכניס, זה DPS צ'ק. אתה נכנס עם טנק, וכל מהמם. אחד עושה כמה שיותר נזק ולהוריד. זה לא מרטיט. אבל 3 האחרים דורשים יותר אסטרטגיה. אחד מהם זה ליטרלי פורטרס ענקי, שיש שם 6 כנפיים שאתה צריך להוריד אותו, כאילו יש עליהם תותחים. ואתה צריך להתחמק מטילים כזה ג'וק ג'ייב, כזה בום, בוסט לפה, בוסט לשם, ואתה מתחיל מהקצה של המפה, ויורים עליך מרגמות ולייזר שמשתק אותך, ואתה צריך להתחמק מזה, אתה מרגיש כאילו אתה באנימה. וכשעשיתי את זה, עשיתי את זה לג'יט, אבל גם בפעם הראשונה שהשגתי את הגביעים, מהמם. מישהו בשם סלסטיאל רקוויאם, גבר על, הוא כתב את המדריך ליוזרים, ל-Armored Core 6, זאת מהמם. אומרת, הוא מכיר את המשחק מבפנים ומבחוץ, מעריץ גדול של פלטינום גיימס, אז הוא הראה לי, וזה היה כמו לראות, לא יודע, איזה מאסטרו, פשוט מנגן לך איזה סימפוניה. הוא שיחק ברמה אחרת לחלוטין, באמת. ניסיתי לחכות מה שהוא עשה כשעזרתי לחברים, מהמם. הצלחתי סמי, אבל זה הרגיש טוב. אני לא חושב שאני יכול להמליץ את המשחק לכל אחד, לא קשור לשרתים שנופלים או לא, אבל אני הבנתי, וזה גרם לי לרצות ללכת יותר עמוק למשחקים של From Software. אני מן הסתם אלך על Armored Core 6, ואני אלך על משחקי Souls, אבל אני כן אגיד שיפנים לא יודעים לעשות תפריטים, באמת. לא, לא. זה, אני יודע שאמרתי את זה כמה פעמים, זה המינוס העיקרי במשחק. כי אני צריך להיכנס לתפריט, ואז להיכנס לתוך עוד תפריט, ושם אני נכנס לחנות, ואני קונה את החלקים, ובמקום שאני אוכל להרכיב ישר את החלקים שאני קונה, אני צריך לצאת מהמניו הזה, לעבור לאסמבלי מניו, להרכיב את מה שזה היה, זה. ואני כזה, למה? זה. למה? אז כן, זה ממש נהניתי מזה. ופלטינום היה נהדר, פלטינום אולטרה רר. עכשיו אבל, וזה גם קשור קצת לחדשות שלנו, אני הולך להיכנס לקראש טים רמבל. מי שמכיר, ראה, זה אונליין גיים של קראש פאנץ'. סמאש לייק, לא? אני לא הבנתי בדיוק, זה כזה טים בייסט, זה יש איזשהו קומבט ויש כאילו מטרות שאתה צריך להביא לבסיס. אני לא שיחקתי, ראיתי קצת גיימפליי, אבל אנשים שאלו למה זה היה נחוץ, ועכשיו Toys for Bob התנתקו מהאקטיביז'ן, הם הפכו לאינדיפנדנט לחלוטין. Good for them. כל הכבוד להם, אני שמח בשבילם, שיהיה להם בהצלחה. אני חושב שאחד הדברים שגרם להם לעשות את זה, זה באמת להסתכל על המצב בשוק ושהרבה אולפנים נסגרים, ואני חושב שטויס פור בוב לא רצו לאבד סגל בגלל החלטה של חברת אם. סבתא אפילו. במקרה שלהם. תכלס, כן. אבל הבעיה העיקרית היא למי שמעוניין במשחק הזה או בפלטינום שלו, או סתם לנסות אותו, Toys for Bob הכריזו שלא ייצאו יותר עדכונים למשחק. כל הפרימיום קונטנט והסיזן פאסים שיצאו למיניהם יהיו זמינים בחינם. ובתור מישהו שצד גביעים המון זמן, זה סממן שהמשחק ימות עוד מעט. לא יודע להגיד מתי, זה יכול להיות עוד חצי שנה, כן. אבל אל תיקחו סיכונים מי שמעוניין. ואני קצת מתחיל להתעייף שהרבה משחקים מודרניים סוגרים את השרתים שלהם סופר מהר. כאילו, אני לא אהיה מופתע אם פורם סטארס יסגרו את השרתים עוד השנה, אני לא אהיה מופתע עם עוד מלא דברים.
כן. וזה זה, זה מצחיק שאנחנו דיברנו על הלדייברס בקטע הזה. מהמם. הלדייברס צצו משום מקום, הצליחו לקחת נתח שוק ענקי עבורם, שזה וואו, לא פשוט זה בימינו. 700,000 שחקנים זה פסיכי. כן, יש לך כל כך הרבה אנשים שמשחקים בכל כך הרבה דברים, לקחת חתיכת נתח כזה, זה לא בא ברגל. כן, והפחד שלי עכשיו, כמו שהיה את הבום של ה-Live Service Games, התעשייה תסתכל על ההצלחה של Helldivers, כן, ותסיק את השיעורים הלא נכונים, שוב. וחברות יגידו, או, אז זה מה שאנשים רוצים, ופשוט יעקבו אחרי טרנד. ו... ואז זה מוביל אותנו למצב שאנחנו נמצאים בו היום, כן. ש-EA פיטרו כ-700 איש, שזה 5% מהסגל שלהם, הסגל זה העובד. מטורף. זה מספרים מטורפים. טוני סגרו את אולפן לונדון, ומה עוד זה היה מור? מה האולפן פייר השני? ספרייט, פייר ספרייט מצומצם אני חושב, או אוקיי. ביטלו משחק לייב סרוויס שהם עבדו עליו, לונדון של נסגר טוויסטד מטל או לחלוטין, משהו כזה, נכון? כן, או שזה היה כן, לונדון? כן, כן. ואז לונדון יש עבדו על לך... לייב סרוויס ופייר ספרייט עבדו על טוויסטד מטל. אוקיי, ואז יש לך את הסיפור של הכסח בין סוני לבנג'י, כן? כן. והיה עוד פיטורים איפשהו, אני כבר לא זוכר, כי זה כבר... באינסומניאק ובנוטי דוג, בתוך סוני. נכון, הנה, שזה גם החלטה שהגיעה מסוני, כי שוב הם יס. גייסו עוד אנשים אוי, כדי לתת מענה למה? זהו, זה... זה כבר, זה מעצבן אותי, כי ג'ים ריין עוזב בסוף החודש הקרוב, בסוף מרץ, הוא עוזב, מתפטר, פורש, whatever, והולך לצאת עם מצנח של זהב, של כמה מאות מיליונים ככל הנראה, דולרים, יש לציין, והוא זה שלפני שנתיים בלבל במוח בתקשורת ואמר, אנחנו עושים יותר לייב סרוויסים, סוני הולכת לעשות 12 משחקי לייב סרוויס בשנתיים הקרובות, ני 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 נה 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 נה. ואז הם ראו שדברים כמו אבנג'רס כושלים, ושדסטיני גוסס לאט לאט, אז הם הבינו שזה אולי לא הכיוון, אז הוא שינה דעה, והוא פתאום החליט לסגור את הפלאג על דברים, אבל חצי מהסטודיואים שלו כבר עובדים על הדברים האלה. אז היה לנו את נוטי דוג, שעבדו על Last of Us Online Live Service, אלוהים יודע גם למה, כאילו, למה היה צריך Live Service. אני חושב שהמטרה הייתה לשחזר או להביא גרסה כלשהי של ה-Factions mode שהיה... אבל למה זה צריך להיות Live Service? למה זה צריך להיות Live Service? אני לא יודע. האנשים, אני לא שיחקתי Factions בזמנו, אבל אני יודע שאנשים אהבו את Factions בגלל מה שהוא היה. ממש טוב. בגלל מה שהוא היה. בגלל החוויה שיכולת לקבל מ-Factions. בלי Live Service ובלי כל הלוטר שוטר וכל השיט הזה מסביב. וכמו שאמרת, הם לא לומדים את השיעורים הנכונים מהטרנדים בשוק. הם לא מבינים באמת מה אנשים רוצים, אז הם מניחים כל מיני דברים דבילים. והנה, אז הם עבדו על ה-Last of Us Multiplayer, שהיה כישלון פנימי. הם הביאו אנשים מבנג'י שיעשו להם טסטינג למשחק, ובנג'י אמרו להם, חבר'ה, זה לא טוב. זה לא טוב. כי אם מישהו ידע לתת פידבק על לייב סרוויס, זה אחד הג'אגרנוטס. בדיוק. אז הם אמרו להם, חבר'ה, זה לא טוב, זה לא יעבוד. אז הם עשו סקראפ לזה, אחרי שהם עבדו על זה כבר נראה לי שנתיים, לפחות שנתיים, אם לא יותר, כי זה התחיל בתור שוט-אוף של הרימייק של אחד, ואני מניח שהרימייק של אחד לא לקח להם שנה, אני מניח שלקח להם יותר זמן מזה. אז זרקו את זה לפח. זרקו את המשחק ה-unknown שאנחנו לא יודעים עליו אפילו שעבדו עליו בלונדון או בפייר ספרייט או אני לא זוכר כבר ממהם. ועכשיו כן, זה אנשים... היה כאילו משהו לייב סרוויס או אקסטרקשן שוטר בלונדון פנטסטית או משהו כזה או... וגם אל תשכח שבנג'י עובדים על לייב סרוויס משלהם, על אקסטרקשן. הם לא ביטרו, לא היה איזשהו קטע שהם שמים ברקס על מרתון? זה רק נדחה, זה רק נדחה. זה נדחה לשנה הבאה.
זה היה אמור לצאת השנה, וזה נדחה לשנה הבאה. אסתטית הטריילר נראה ממש מעניין, והאסתטיקה של כן, אבל... מרתון בכללי היא נהדרת, אבל למה לתקוע את זה כאקסטרקשן שוטר? יש לך היום את האנט שואודאון, את טארקוב, יש לך, שוב, הנתח שוק הזה גם תפוס כבר, כאילו, אתה צריך הם להביא לא לומדים את משהו. השיעורים הנכונים, פשוט לא לומדים אותם, ולא מסיקים את המסקנות כמו שצריך, ואז זה מוביל לזה שאנחנו מקבלים שיט. אני לא יודע אפילו איזה עוד לייב סרוויסים היו, אני מתאר לעצמי שכולם 12 סך די... הכל זה המון, זה אני אפילו לא המון, מבין, אני זה אפילו, המון. זה רק מראה כמה, לא רק המשקיעים, אבל גם כמה ההנהלה, ודיברנו על זה, שהם כן, אין לך, מנותקים. אני לא, אני מבין שלא כל מקום יכול להיות מה שנקרא, שמגיעים מהשטח ההנהלה, כמו כן, טים שייפר, כן, לא, לא כולם, כן, יש לך, אנחנו מאוד אוהבים את טים, וזה קצת בייס, אבל אנחנו מדברים פשוט על הקרקטר שלו, כי מהמם. אני זוכר שכשראינו את הדוקו של סייקונוטס, היה דוקו קטע מדהים. שהוא הביא את כל האנשים מכל המחלקות, והוא אומר, יאללה, שוט, תנו לי רעיונות למכניקות, תנו לי רעיונות למשחקים, אני רוצה לראות מה אנחנו יכולים לעשות, כי מספיק הקונספט, מספיק האידאה, הוא רוצה שכולם יהיו מעורבים ברמה הקריאייטיב, כן, כי הוא אוהב את החברה שלו, הוא אוהב את האנשים. מנגד, ואני אומר, זה בן אדם עם יד על הדופק, הוא מבין מה נדרש. איזה ראש שפוי של מישהו שמזרים כספים כמשקיע מהמם. לחברה, לא טורח לראות מה הקונצנזוס בשוק, ומאיפה הוא חושב לעצמו שיהיה לך מספיק אנשים שתוכל לגנוב עם 12 לייב סרוויסים שונים, ולמה גם, שכולם יהיו תחת סוני? גם למה שזה יעבוד במקביל? כאילו, אתה מדמיין את עצמך עכשיו יושב, אתה עם הפלייסטיישן שלך בבית, ואומר לעצמך, טוב, היום יום ראשון, אז אני אתן עכשיו 3 שעות בלייב סרוויס מספר 1, מחר אני אתן 3 שעות בלייב סרוויס מספר 2, מחרתיים אני אתן ככה וככה, כי אני צריך לסיים את הסיזן פאס של כולם בשבועיים הקרובים, או whatever. זה לא באמת הגיוני, זה לא הגיוני, פומו, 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 זה לא זה מה הגיוני. שזה... כאילו, איך הם מצפים? הם מצפים, כאילו, למה כאילו, כל כך הרבה לייב סרוויסים גם ככה היום נמצאים בשוק ונלחמים על הזמן שלך. זה לא... כאילו, מה עשית בזה? זה... אני ראיתי איזשהו קטע, כן? מהמם, שאמרתי לעצמי, הלוואי ומייקרוסופט היו עושים את זה, אוקיי? ראיתי קטע שמישהו כתב סוג של, נקרא לזה סוג של פנפיק, כן? מהמם, ביקום של הילו, אוקיי. והוא כתב דיאלוג על ODST, סרג'נט, מהמם, שזה לא הספרטנים אפילו, הם כאילו יחידה חשובה, אבל הם חזקים, לא עד כדי כך חזקים, הספרטן זה פשוט סופר היומנס בקטע הזה, מהמם, והוא מדבר על איך אחד מהם נזכר כאילו, למה לא מדברים איתו על איזשהו משהו שקרה על כוכב מסוים שהם היו בו, או איזושהי עיר, כי שם הפלאד, שזה אחד האויבים ביקום של הילו, מהמם, הגיע ותקף גם את הקווננט וגם אותם, והוא כזה מתאר שיש להם בווייזרים של ה-ODST סוג של AI שאומר friendly in front of you, אבל זה כי הוא מזהה את הטאג שיש לו על החליפה, אבל הוא נגוע על ידי ההייב, זאת אומרת הוא hostile, מהמם. וזה כאילו מתאר שם בטקסט איך כל פעם שה-AI אומר friendly ahead, זה עושה לו טריגר כי זה לא נכון, והוא והיחידה שלו היו תקועים באיזה הורר סצנריו שהם ניסו לצאת מהעיר בחיים, כן? מהמם. ואני אומר לעצמי, וואו, כאילו, כן, זה פנפיק, אבל זה משהו שמצוין בספרים, זה משהו שקיים ביקום של הילו, אני רוצה שחברות ירגישו בנוח לא לעשות לי לייב סרוויסים, לא אקסטרקשן שוטרס, לא מולטיפלייר גיימס ביקום של. תנו לי את ה-creative, risky ideas האלה, מהמם. שתיתן את זה למעריצים שאוהבים את זה, ואני רוצה לראות דברים כאלה. אני אשמח להורר שוטר ביקום של הילו. אני מדמיין לעצמי סיטואציה כמו אייזק קלארק, כן, מהמם. מ-Dead Space, כאילו against all odds, a simple person, דמיין לך את זה, זה אבל, יכול להיות אבל, טוב. אבל אז,
כשאתה מקבל את זה, וקוראים לזה ראיוט פורג' שעשו פאבלישין למשחקי ספין-אוף של ליג, הם לא עושים להם השקעה בפרסום, הם לא עושים להם השקעה במיתוג, ואז הם לא מוכרים, ואז הם אומרים, זה לא מוכר, אז אנחנו נסגור, ואז הם סוגרים את כל הקבוצה שאחראית על זה, ומפטרים גם 600 אנשים שמפתחים את המשחקים האלה, זהו, שהמעריצים מאוד אוהבים, אבל זהו, מה כאילו, שאני אמרתי זה wishful thinking, אבל מה שאתה אומר זה המציאות, וזה כן, קורה גם, איפה ראינו את זה עכשיו? ביוביסופט. פרינס אוף נכון, פרשה, שאנחנו מדברים על זה כבר מלא. לא מחר. משחק שהוא וסקול labor אנד of love, בונס, כן, זה סקול אנד בונס עכשיו, קוואדרופל איי גיים, הכל כדי למכור את זה למשווקים. ולא אימתתי את זה, מה שדיברנו עליו, אבל סיפרתי לך שהיה גם מעורבות של, סביר להניח, ממשלת סינגפור, ובאיזשהו שלב הם היו מחויבים להוציא את זה, זה כזה, fucked up situation, כן? כאילו, כן, זה פשוט, זה לשמוע עוד פעם על גל פיטורים, ולשמוע על עוד פרויקטים שנסגרים, זה פשוט כואב, כאילו, כן, EA עכשיו, הם סגרו את ריספון, כן? נכון. והיו אחראים בין היתר על טייטנפול, וכאילו, הם סגרו מחלקה מסוימת, יותר נכון. אני מקווה שהאנשים האלה והם, יצאו ויעשו משהו חדש עם הטאלנט שלהם. חלקם, לא, חלקם, פשוט הם סגרו את המחלקה, אבל הם העבירו חלק מהסדק, מהמם. נגיד, לעבוד עם דייס, או עם עוד חלקים ב-EA, כן, אבל אבל עדיין פיטרו הם, 600 איש, אז כאילו, לא, 700. קרוב ל-700, כן. הם ביטלו פרויקט של first person shooter ביקום של סטאר וורס, ואנשים משערים שזה היה פרויקט עם המנדלוריאן. ואני כאילו אומר לעצמי, נכון. זה ליטרלי, מה זה היה? סמאגלר 1313 או מה שזה לא היה? זה היה משחק הזה שהיה third person shooter שגם, והוא נראה ממש מבטיח, וביטלו אותו גם. זה לא... אבל לא, בוא נייצר את אימורטלס אוף אביון, נביא שחקן שקר כלשהו, אפס פרסום, אוי לא, זה לא מוכר. נביא את ג'ינה פאקינג למה. טורז, נביא את ג'ינה טורז, כאילו אלילת החנונים, לתפקיד מלא שם באימורטלס, כאילו, what the fuck. ועוד נשחרר את זה 3 שבועות לפני בלדורס גייט. סמוד. סמוד. לא. החבר שלי אגב סיים את המשחק הזה, את Immortals of Avion, עכשיו קוראים לזה, והוא עכשיו בסייל כבד 75% על ה-Deluxe Edition. הוא אמר שזה משחק סבבה, אבל כן, הוא לא היה משקיע יותר $20 עליו. לא, זה wrong place, wrong time, wrong everything למשחק הזה. אבל כן, זה כאילו החדשות העיקריות המצערות. נראה לי שזה היה הסגמנט העיקרי שלנו. כן, היה גם עוד משהו קטן שאני שלחתי לך, בגלסגו. אז כולם באיזשהו שלב בחיים שלהם ראו משהו שקשור לווילי וונקה, נכון? יכול להיות שראיתם את הגרסה של ג'ין ויילדר, שבעיניי הכי טובה. יכול להיות שראיתם את הגרסה המחרידה של טים ברטון עם ג'וני דפ, ואם אהבתם אותה, לבריאות, היא סבבה לגמרי. יש פה המון שיט שאני לא אוהב, אבל השירים לפחות קאצ'ים. ועכשיו יצא גם וונקה עם טימותי שמלי שימיי, הלו הוא כוכב דיון 2. אבל אם אי פעם רציתם לדעת איך זה להיות בממלכה הקסומה של ווילי פאקינג וונקה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לקחת כרטיס טיסה ולהגיע לגלסגו, כי מישהו עשה את הווילי וונקה אקספיריאנס, שזה טפטים מסכנים שהם AI generated, כמה דקורציות של ממתקים, איזה אומפה לומפה שנראה שהוא מכור לקרק הרואין, ממש. ופשוט נראה כאילו המקום הזה יבוא ויחטפו את הילדים שלכם. זה מזעזע, זה אחד הדברים המזעזעים שראיתי. מי שמעוניין לראות, תחפשו פשוט גלסגו ווילי וונקה אקספיריאנס, לא רק שיש תמונות מחידות, יש סרטונים מזעזעים של מה שהיה שם. חלק מהם יצגו על המסך. זה נהדר, באמת. אני כאילו תוהה לעצמי איך מישהו רואה דבר כזה ולא חושב לעצמו, למה שאני אקח את הילד שלי לזה? כן, זה מזעזע.
זה כאילו, זה, זה כל כך מטומטם, כך מטומטם. וואי, אני כאילו, זה, היי. אני גם יכול להיות ווילי וונקה, אז. אוי ואבוי, אל תגיד את זה ליד ילדים. דרך אגב, מי שרוצה לראות עוד סרטון מטריד על ווילי וונקה, תחפשו את האנימטור מיט קניון, או פאפה מיט. הוא עושה אנימציות ממש מטרידות, ויש לו אחת ספציפית על ווילי וונקה, שזה גובל באפסטין לור. אוי ואבוי, אז... אתה תיזהר, אתה תעשה לנו פלג. לא, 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 אל תראה את זה פשוט. חפשו את זה, זה סבבה. קורע מצחוק. אתם תהיו מזועזעים לקור שלכם, אבל זה היה זה. נהדר. האמת מור, כמו שאמרנו, זה פרק יחסית דל. היה היה עוד... בעיקרון, היה סאג השבוע, כי היו פרסי סאג, לא ראיתי, ראיתי רק את הזכייה של פדרו פסקל, ואת האינטראקציה שלו עם מושלם, קירן. מושלם. כן. אז פדרו פסקל זכה בשחקן השנה, הוא גם הלטיני הראשון שזכה את הפרס הזה בסאג, ואני חושב שלילי גלדסטון זכתה בשחקנית, וכאילו אנשים אומרים שזה אומר שלאמה סטון אין סיכוי לזכות בשחקנית השנה באוסקר בגלל זה. יש כאילו איזו קורלציה מוזרה כזאתי, אני לא בדיוק מבין אותה. אם אמה סטון לא תזכה בשחקנית השנה, אני חושב שצריך לשרוף את האקדמיה, אבל זה נשמור לעוד שבוע. אני חושב שפשוט במצב הנוכחי של זה, זה כאילו, לא שאני מזלזל בסאג או בכל פרס אחר, אבל זה תמיד מרגיש לי שאנשים מסתכלים על 4 גדולים, שזה טוני, אמי, גלובוס ואוסקר. זה כמובן בלי לספור גרמיז. איך קוראים לזה? איגוט. איגוט זה אמי, גרמי, אוסקר וטוני. זה טוני. אז בדרך כלל אנשים מסתכלים על הדברים האלה, ובדרך כלל הפרסים האלה של סאג, סאטרן, כל הדברים מהצד, השלבים שאתה נחשף אליהם זה, בוא נראה את העמוד ויקיפדיה של שחקן X, וזה תמיד, זה לא שזה פרסי ניחומים, אבל זה מרגיש לי שבגלל שיש להם פחות פוקוס, נותנים לשחקנים אחרים שכן היה מגיע להם איזה משהו, attention, ואז באמת הגדולים לוקחים אני מקווה שכך יהיה, כי... זה כמו מדליות זהב, כסף וערד, כאילו... כן. אני חושב שאמה סטון הרוויחה אותה השנה בצדק, אבל זה שבוע הבא אנחנו נעשה, נראה לי, הימורי אוסקר, לפחות לקטגוריות הראשיות. אני מאמין שאמה תיקח, זה... לא ראיתי איזושהי... בכללי היא שחקנית מאוד טובה, והיא הוכיחה את עצמה כמה פעמים. אז אני חושב שיש לו את הצ'ופס לזה. אתה ראית אגב את הקטע שפדרו פסקל מציע לקירן להריח לו את בצ'כי? כן, ראיתי. פדרו גם לא איים בזה שהוא ינשק את קירן אם הוא יזכה או משהו כזה? הוא אמר שהוא לא רוצה. הוא שאל אותו והוא אמר שהוא לא רוצה. נכון, אבל אני זוכר שפדרו איים. הוא אמר שהוא יעשה את זה, הוא אמר שהוא ילך לעשות את זה, ואז קירן לא רצה. ואז הוא הציע לו את הבית צ'כי. בסדר, כאילו, זה לא אנדרו גרפילד וריין רנולדס, אבל בסדר. לא. המתח בין קירן לפדרו מצחיק, אבל בכל טקס עושים שטויות, כאילו ביחד. האמת היא, לא דיברנו על זה, אבל היה איזשהו קטע שהם ישבו ודיברו, קירן ופדרו ועוד כמה אנשים, ופתאום עלה הנושא של איך אתם זוכרים את הטקסטים שלכם. פדרו הראה שיטה שהוא לא זוכר את כל הטקסט, הוא זוכר את הסדר של האותיות הראשונות מכל מילה, ואז ככה הוא זוכר כאילו את המילה עצמה, כי האות מייחסת לו את זה למילה, והוא הראה את התרשים שלו, וזה מסתבר ששיטה שעוד שחקנים משתמשים בה, אבל הצורה שהוא רשם את זה, אנשים צחקו, כאילו, קודם כל קירן היה כזה, זה נשמע כמו הרבה מתמטיקה. אז כשאנשים ראו את זה, זה אמרו,
פדרו הוא הזודיאק קילר? מה הולך פה? כל הדברים האלה, אבל זה היה זה. האמת היא, זה לא כאלה חדשות, אבל זה פשוט מעצבן אותי, כי הגנרט הזה צץ לי כל כמה זמן בפיד. חסן אבי, או חסן, רימר ידוע. אתה מכיר אותו? אני מכיר, אבל I do not jive. אוקיי. אני לא צופה בו, גילוי נאות מן הסתם. לי יש ביף עם הבן אדם הזה מכמה סיבות. לא בגלל שהוא התחיל את הקריירה שלו ביאנג טרקס, שזה דרך אגב עדיין שם כל כך מזעזע לגוף חדשות. כאילו, מה? רציתי לקרוא לערוץ שלי הגשטאפו? מה רע בזה? ליטרלי היאנג טרקס ביצעו טבח בארמנים. אז כאילו, לא משנה. אז הוא היה שם, והוא טראסט פאנד קיד, כזה חי חיים טובים מההתחלה. סודו קומוניסט, וזה מעצבן אותי בתור מישהו שגדל בבית שהמשפחה שלו הגיעה מפאקינג ברית המועצות. כן? קומוניזם זה לא טוב אנשים. לא משנה מי אומר לכם את זה. יש שילוב עם סוציאליזם, סבבה לגמרי. קומוניזם חרטור. אז הוא, היה לו איזה ויכוח עם מישהו בצ'אט שלו, שהוא טען ש-9 to 5 job הרבה יותר קלה מסטרימינג. איזה חוצפן. והטענה שלו הייתה... פאקינג חוצפן. כן, זה הכי חצוף שיכול להיות. הטענה שלו הייתה זה שסטרימינג זה סוחט מאוד אמוציונלית. כאילו את ה emotionally draining או whatever the fuck, או socially draining, אני לא זוכר בדיוק. עכשיו, אני מבין מה הוא אומר, בתור מישהו שניסה לשדר לתקופה, לדבר במשך כמה שעות ולשעשע אנשים, זה באמת לא קל. אבל כשיש לך את הפריבילגיה לחיות באחוזה ולחיות טוב, ושאתה אפילו לא מבשל לעצמך, והאימא שלך מכינה לך את הצ'יקן נאגיץ' שלך, ואתה בא ומטיף לאנשים מה קל ומה לא. ולא עבדת היום בחיים שלך באמת, בריטייל או בעבודה משרדית, כאילו בוא. כן, כאילו, אני חושב ואני מאמין שכל אחד בחיים שלו לפחות שנה צריך לעבוד בריטייל. לא משנה איזה. בגדים, טכנולוגיה, ריטייל. ולהרגיש מה זה. כאילו, ומסתבר שיש עוד סטרימרים, כמו אזמן גולד לא יודע, ואחרים, שמסכימים עם חסן הזה. כמובן. ומה מעצבן, ומה אקסטרה מעצבן? שהדגנרטים האלה ישבו בחדר שלהם, ידליקו סרטון יוטיוב שמישהו קרא את התחת שלו כדי להכין אותו, עושים על זה ריאקשן, לפעמים יקומו מהכיסא וילכו לשירותים או להתקלח, ישירו כיסא ריק איזה חצי שעה בכיף. זה דבר שעושים? אתה צוחק? יש אשכרה קומפליישנס לכמה זמן הם נעלמים, והמקסימום ריאקשן שהם עושים זה כזה שעה וחצי סרטון. וואו, dude, that's crazy. וואו, I can't believe that. וואו. ככה. איך זה ריאקשנרי? כאילו, תחשוב על... יש סרטון שמישהו הכין, ברח לי השם שלו, הוא הכין, זה סרטון שהיה מאוד ויראלי, ששעה וחצי בערך דוקו על JFK, על הרצח של JFK. מאוד טוב, מאוד עשוי מאוד טוב, וזה בן אדם שעבד על הסרטון הזה כמה חודשים, ואז אתה רואה את הרי-אפלוד של הריאקשן של אנשים כמו XQC, כמו חסן וזה, וכמה האורך אתה חושב? יותר משעה וחצי. נכון, שעה 50. 20 דקות של ריאקשן מצדיק עבודה של שעה וחצי של בן אדם? כאילו, סליחה, עבודה רחבה על פרודקט של שעה? לא. זה מה שמעצבן אותי. והם חושבים שאם הוא לא רצה שאני אעשה לזה ריאקשן, אז שלא יעלה את זה וישתף את זה. what the fuck? הם טוענים שהם נותנים exposure ודברים כאלה. זה פשוט, הם עצלנים.
ואני ממש. אני גם שונא את אזמן גולד מסיבה אחרת. כי הוא, לא בגלל שהוא משחק וואו, לא סתם, אחרת לא הייתי מדבר איתך מור. אבל אם ראית אי פעם את החדר שלו, זה זה טרש מזעזע. מוחלט, זה ווייט טרש לגמרי. כוסות של שתייה נערמות, שחלקן, לפי מה שהבנתי, יכול להיות מלאות בשתן. באחד השידורים שלו, ג'וק התחיל לטפס עליו. איך? קח, אתה לא עושה כלום חוץ מלשחק ולראות סרטון. קח את עצמך רגע בידיים, או תגייס איזושהי מנקה. יש מישהי בטיק טוק שמנקה בתים של אנשים שהם הורדרים. תזמין אותה, שתנקה לך את הפאקינג בית, תעשה משהו. איך איזה אנשים מגעיל. יושבים בזוהמה הזאת? אני לא מבין. איזה מגעיל, באמת. זה ממש מגעיל. עכשיו, יש אנשים שיש להם הפרעה והורדינג, וזה נורא. זה לא, הם באמת סתם נורא. אבל פריבילג'ד ריאץ, אבל כל הסטרימרים זהו, האלה, הם סתם פריבילגים. האנשים עם הבעיות האלה זה אנשים שאולי עובדים, אולי אנשים שהם נכים, יש להם מוגבלות שכליות מסוימות, זה מחלה. הם, גם אם הם דגנרטים ברמה הזאת, יש להם את הכסף לגייס מישהו שיעשה את זה. כן. אני לא מבין את זה. לא, זה מופרך, באמת זה פשוט מופרך, כאילו. מה שמעצבן זה שאנשים נותנים לזה במה, ואנשים צופים בחרא הזה, ואנשים כאילו, אני אוהב אותו, הוא down to earth, וכאילו, איזה down to earth, הם לא חברים שלך, זה para-social relationships, כן. ולנו עוד יש גם את הביף, נקרא לזה פוליטי, כי מהמם. חסן נגיד היה נגד ישראל, וכל פעם שהייתה ידיעה, מה, זה טיל של IDF, אתם לא רואים את זה, זה בלה בלה בלה, ואז הוא מראה, וכאילו ספקולציות, ואז אם מישהו מעביר ביקורת, כן, אז כזה, no, you're fucking, אני לא אגיד את המילים כמו מפגר באנגלית, או אידיוט, או כאילו, אבל הוא מקלל, הוא כאילו מנסה לעשות גס לייטינג, או להתווכח על הם תינוקות פשוט. וזה, הלוואי, ואנשים כאלה פשוט לא היו מקבלים במה. עכשיו, אני מדבר עליהם, וזה קצת נותן להם זה חשיפה. נותן במה גם, כן. ברור, אני מודע לזה שזה מה שנקרא double-edged sword במקרה הזה, מהמם. אבל בכנות, אני לא מבין איך אנשים צופים בזה. אני לא מבין איך אנשים תורמים לזה כסף. כאילו, אני גם לא מבין. ראיתי באמת סטרימים שאני אומר לעצמי, וואלה, זה מגניב, זה יצירתי, הייתי תורם כסף לזה בכיף. כן? מהמם. אבל על איזשהו בחור או בחורה שיושבים ומגיבים כאילו, הייתה תקופה שהם ליטרלי היו רואים משחקי השף והלס קיצ'ן בפרקים איזה מלאים. פתטי זה באמת. לראות הסטרימרים, פרקים, סליחה, תמשיך. לא, לא, פרקים גרוע, שלמים של אנימה, סרטים. מה? טופש. ואנשים נותנים לזה במה, אתה מבין? הסטרימרים היחידים שאני כאילו I will abide with, ויצא לי לצפות לפעמים, ואני צופה האמת בעיקר כי אם נגיד יש משחק שאני משחק ויש טוויץ' דרופס, אז אני נכנס לחפש איזה טוויץ', אתה יודע, לראות. אז יצא לי לראות כמה סטרימרים של מרוויל סנאפ, שמה אוקיי. הם עושים? הם משחקים את המשחק, והם עושים דק בילדינג תוך כדי, ואתה יודע, הם עושים כזה, נתקע לי המצלמה, נתקע לי או, המצלמה, כן, נתקע לי המצלמה, אני פשוט קפוא. רגע, זהו. אז לא, בכל מקרה, יש לנו תקלה טכנית. זהו, היא חזרה, נראה לי. התחלת להגיד שאתה רואה את הסטרימרים, הם משחקים, ואז עושים דק בילדינג, פה עצרת לי. אוקיי, אז גם המיקרופון נפל, טוב לדעת. אז, בסדר. בקיצור, אז, מה רציתי להגיד? אז הם עושים כאילו את הדק בילדינג ואת הכל, יחד עם האנשים שצופים כזה בדרך כלל, אתה יודע, הם עושים כזה בריינסטורמינג, ואז הם מנסים דברים, ואז אם המשחק מצליח, אז כולם כזה שמחים ביחד, שכזה, איזה כיף, הטקטיקה המטופשת הזאת עבדה, ואם זה נכשל, אז כזה אנשים צוחקים ביחד של כזה, זה היה גרוע ממש, ידענו שזה יקרה, זה היה כיף לראות את זה, אתה יודע, יש כזה
זה וייב טוב, זה וייב שאני יכול להבין למה לראות. ראיתי כמה כאלה, ואפילו נשארתי, אני בדרך כלל לא אינטראקטיבי, אני בדרך כלל לא מתייחס, כזה, הייתי באיזה סטרים של איזה מישהו עם כזה 20 צפיות נראה לי, 20 צופים במקביל, ונכנסתי אליו כי ביוטיוב ראיתי דק שהוא פרסם. ואז אמרתי, היי, מוכר לי השם, אני אכנס, כי הוא היה חמוד כאילו, עשה כזה צורה חמודה מאוד את הסרטון ביוטיוב. אז נכנסתי בסטרים, ואז כזה התחלנו לדבר גם, ואני אומר כזה, תנסה את זה, ניסיתי את הדק שלך הזה, אבל שיניתי ככה וככה, ואז הוא כזה, זה רעיון טוב, ואז הוא כזה התחיל גם לעשות כזה, אתה יודע, התחלנו לעשות כזה ריפרף כזה בתגובות, אני והוא ועוד מישהו כזה מתחילים לזרוק רעיונות, אז זה כיף, זה באמת, אבל אני יכול להבין את זה כתוכן. אנשים שפשוט, בוא נצפה בסרטון ביחד, ואני אגיב עליו בצורה מוגזמת, כאילו למה? לא צריך. כן, וזה באמת, מה שהכי מעצבן אותי, זה גם הטיעון הזה שהם נותנים לזה יותר חשיפה, אבל זה לא שכאילו עכשיו היוטיובר הזה יקבל את זה, בגלל שנגיד יש להם 30,000 צופים במקביל, מהמם, זה לא שעכשיו 30,000 אנשים נכנסים ללינק, הם נשארים על נכון. השידור שלך. ואנשים ראו שהיה איזשהו בוסט של 100 איש כשזה הגיע בסרטון, וואו, מהמם, 100 איש. הסרטון קיבל מיליון ומשהו צפיות, 100 איש, כן, וואו. כן, תודה רבה באמת. זה, זה כאילו, זה אנשים שיודעים שהם לא יכולים לייצר תוכן מהמם. אין להם שום בעצמם, יכולת, אין להם שום יכולת כזאת. ותוכן איכותי לוקח המון זמן לעשות. עכשיו אנחנו, אתה יודע, אנחנו יכולים לדבר גם על עצמנו, שאנחנו עושים פה פודקאסט, אנחנו מסקרים חדשות ודברים כאלה, אבל לפחות אנחנו נותנים את הדעה האישית שלנו, ובונים פה משהו על סמך אינטראקציה שאנחנו נחשפים, ומנסים לחשוף אנשים לדברים שאולי הם לא נתקלו בהם. זה לא כן, שאני עכשיו אומר, בוא נראה את התמונות של הווילי וונקה. סתם משהו מצחיק שלא בטוח שכולם נחשפו אליו. או שאמרתי לך שריאה ריפלי הזאתי הייתה אצלי בכל הטוויטר, ואני אפילו לא רואה WWE, היא לקחה את החגורה, אבל טוויטר שלי היה פשוט מפוצץ בין היתר, כי היא הייתה בפוזות מאוד, מאוד thirsty. I need a glass of water, מה שנקרא. אבל אני לא רוכב על הצלחה של משהו אחר, זה כן. יהיה זבל טהור לחלוטין. לא יודע, זה סטרימרים זה קקה. כאילו, כן, כן, כן. אמ, אני די חושב שזהו, אין לנו עוד מה אני גם חושב באמת. שהפעם יהיה לנו קצר יותר. אה, יש משהו שאתה מצפה לו מבחינת משחקים, סרטים? אני יודע שדיון 2, אבל דיברנו על זה שאתה לא תלך לקולנוע. זה יותר מדי ארוך. אה, יותר מדי ארוך. זה סרט מאוד איטי, אמרתי לך, אבל אני אוהב לביים סלואו ברנרס. כן, אני יכול להבין את זה, אבל כשזה כל כך הרבה זמן, אני לא מצליח לראות את זה ב-one sitting. זה פשוט נהיה לי קשה, כאילו אני כבר מאבד ריכוז. אז מה שקורה עם הסרטים האלה בדרך כלל זה שאם אני רואה אותם בבית, אני עושה הפסקה באמצע. כי גם הם ביטלו את ההפסקות. מאז, אני לא יודע ממתי, אבל היו הפסקות בקולנוע בלב המפרץ, באורט סינמה, וביטלו אותן, ואין יותר הפסקות. אני כבר התרגלתי לזה שנים, אבל אני יודע על מה, כאילו כן, זה יכול להיות בעייתי. וברוב הארץ לא היה כבר הרבה זמן, אבל בהוט סינמה, שזה לפני כן היה גלובוס מקס, אז היה עדיין הפסקות. ואז נראה לי בקורונה הם ביטלו את זה. וכאילו, הבנתי. זה חבל, זה היה טוב. זה היה 5 דקות טובות באמצע, שאתה יכול להתרענן רגע ולהמשיך, אבל אין את זה יותר, אז כאילו, מה נעשה? אה, יש איזשהו עוד סרט או משחק שאתה מתרגש לצאת לו? אין לי משהו ספציפי, יש לי את Zone of Interest ומאסטרו שאני צריך לראות. אני גם רוצה לראות את הסרטים המצוירים שמועמדים לאוסקר, חסר לי 2. נמונה ועוד משהו. כן. לא, מה איתך? אמ, אני מסתכל עכשיו אם יש איזה משהו שפספסתי, כן, מהמם. של משחקים שיוצאים או משהו בסגנון הזה. אמ, אני לא רואה משהו שהוא סופר out there. מהמם. אה,
אני כן יודע שהתחיל עכשיו, והמליצו לי על זה, ואני חושב שגם לך, את שוגן בדיסני פלוס, בדיסני פלוס, נכון. שהוא מקבל עשיריות ומאיות all over the board, אז כאילו אומרים שזה ממש טוב, וראיתי כל מיני קטעים, כאילו ציטוטים של הבמאי והפרודוסרים, שהוא אמר, אם אתם רוצים שאני אבוא ואהיה, אז כשאנחנו מביאים דמות יפנית, שחקן מהמם, יפני צריך לגלם אותה, כאילו, אז זה גם הוא ניסה להיות מאוד אותנטי מהמם, לקטע הזה, שאני יכול מאוד להעריך את זה. כן. אני יודע שיוצא עוד מעט The Outlast Trials, שזה נראה כמו משהו כיף עם חברים, מהמם. ומי שאוהב אימה, אז יש את זה. אני לא יודע, לא מרגיש לי כאילו אנחנו שמשהו בסוג של מטורף. לל כזה כרגע, אני חושב. יש קצת לל. כן, כאילו חוץ כן, כאילו מפיינל פנטזי שיצא אתמול. כן, כבר דיברנו על זה שבטל פרונט קלאסי קולקשן יצא. מהמם. אני מנסה לחשוב על אם יש משהו, אני כאילו מדפדף פה, ו-Rise of Ronin מעבר לפינה, Princess Peach Showtime מעבר לפינה. אתה מתכנן לשחק באחד אה, מהם? אני לא יודע. Princess Peach Showtime נראה מעניין, אני אוהב את כל מהמם, התחפושות שהם עשו לפיץ'. מהמם. אבל לא יודע, אולי אני אחכה קצת כי יש לי המון. פלנט זו מגיע לקונסולות, ואני קצת שונא את המודל העסקי של החברות האלה, אבל זה משחקים שכאילו ה-DLCs והכל בדרך כלל נשאר במחיר מלא, כן. פעם כי יש הקהל הנחה מאוד, כוללת כזאתי. כן, והמעריצים הם מאוד אדוקים, אז הם קונים הרבה מהדברים ב-day one, כן, הם לא מהמם. משחקים במשהו אחר. פפר גריינדר של דיבולבר יוצא חודש הבא גם כן, זה נראה כיפי. אה, אני לא, זהו, אני כאילו מנסה לראות פה אם יש משהו יוצא דופן, אבל באמת זה בסדר גם אם לא? לא, זה יש... בסדר גם אם לא, זה יהיה לך פשוט זמן מוזר להשלים כזה סרטים. לשם, כן, לא, זה פשוט מוזר לשם שינוי שאין כלום. מהמם. זה קצת מוזר, זה קצת מוזר. אני חושב שזה בסדר בהתחשב בתקופה העמוסה שהייתה. כן, לא, אני חושב שמבחינתי זה באמת נופל על, נו, על להתחיל לשחק בקראש מהמם. Hunt Showdown, וכמובן Helldivers, להמשיך עם Helldivers. בוודאי. אמ, וזהו. ואולי, לא יודע, אם יתחשק לי אני אראה את הסרטים של האוסקר. יש לך בסך הכל עוד 9 ימים. עזוב אותי, אני לא חושב שאני אספיק כבר. איי. אני חלש בפליקס, אני חלש בפליקס. אוי. too many clicks. אז כן, קצת פרק קצר, קצת פרק עייף, אבל ככה או ככה, אני חושב שאנחנו נסיים להיום. אז מהמם. תודה רבה לכל המאזינים, מאזינות, צופים וצופות. תודה רבה שהקשבתם וצפיתם עד כאן. אה, שבוע הבא אני מקווה זה, שלא יהיו פיטורים, נדבר עליהם. זה צריך להיות סגמנט כזה, כמו וואי, ברוכים ממש. הבאים. ממש. מה ראית, מה שיחקת? כן, ואת מי פיטרו השבוע? את מי פיטרו השבוע. אבל ככה או ככה, תודה לכל מי שהיה איתנו. תפיצו את המילה הטובה. זה לא עובד בעברית, אתה יודע, יש לי קטע כזה לא. שאני מתרגם, spread the good word, אבל תפיצו, תשתפו, אם אהבתם, נהנתם. יפ. אנחנו נתראה בפרק הבא, אז שיהיה לכם יום נהדר, ערב נהדר, סופש טוב, שבוע טוב, whatever the בוקר fuck. טוב. בכל למי מקרה, ששומע את זה תודה רבה. לפנות בוקר. אה, מישהו עושה את הפאוור ווקינג עם הזקנות בבוקר. יפה. בכל מקרה, תודה רבה לכל מי שהיה איתנו, שיהיה לכם המשך יום נהדר,
יאללה, להיט. פרק הבא. להיט.